בבית, איפה שיש אמא חזקה, היא יודעת לחנך אותם להגיע למחוז חפצם. לא לסמוך על הבית ספר שהוא יהיה אבא ואמא. להיות יד על הדופק, ללכת לראות מה קורה, לדבר עם המחנכת, לשבת איתם שיעורי בית, אין לך אפשרות לעזור להם, תשלמי במקום ללכת לכל מיני חתונות, מסיבות וכל מיני דברים שיש בעדה שלנו כל כך הרבה, תשלמי כסף, שילמדו. ולא רק זה, להכניס להם ערכים, על ערכים ותרבות ומורשת של יהודי אתיופיה. שיהודים גנרלים היו בצבא איטלקי, יהודים נשים לחמו. לתת להם את התחושה, אומץ בלב צריך, לא אומץ בידיים ובלקלל. לעמוד איתנים מול כל אחד שאומר, אומר לך קושי שחור, אז מה, אני גאה להיות שחור. אני גאה, מה תעשה? לעמוד מולו ולהגיב כמו שצריך, איך יאיו אומר, להסתכל לו בלובן של העיניים. להיות גאים בזה שאתה שחור. אתה צריך להיות גאה. נולדת ככה, אתה מקבל את זה ככה. אתה לא מזלזל בעצמך. ברגע שאתה מזלזל בעצמך, אז מה בדיוק האפשרות שאחרים לא יזלזלו בך? יסודי מההתחלה עד הסוף. זה לא רק העדה שלי,
וכל אדם שהם תוקעים תוקעים בו, הדבר הראשון שמשתמשים זה האלימות, הידיים שלהם מדברות. לא מלמדים אתכם שפה, לא מלמדים אתכם שפה וניהול דיאלוג. כיצד הידיים שלכם מדברות? סדרת חינוך מי שצריך לעבור זה רק אתם, לא אנחנו. אתם לא תצלחו בנו. לא יהיה עוד. אתם יודעים מה אמרו לי? היה לנו סבלנות אליכם עד עכשיו, כבר אין לנו. 40 שנה לי היה סבלנות. ארגון המשטרה צריכה להשתנות. יש ארגון אלים מאוד, ארגון שאיננו יודע לדבר. ארגון, דבר ראשון, מה שמדבר אצלו זה הידיים. כלפיכם. לא זוכרים מי אנחנו? מנומסים, מתורבתים. עכשיו סיימנו עם זה. לא נוותר, אנחנו מעל 40 ימים כבר במחאה נוקבת. אמנם לי לא מתאפשר כל הזמן להיות נוכחת, אבל אני כותבת, מתראיינת, והמחאה הזו היא אל חזור. צריך להפסיק את כל הגזענות ואת כל העוולות הממוסדות שישנן במדינת ישראל. כשאני מדברת על ממוסדות, זה כולל משרד הדתות, זה כולל משרד מפכ"ל משטרה, זה כולל את קליטה ועלייה, הצורה שהם שוקנים אותנו, זה כולל ההתייחסות כלפינו. האזרח לא יכול להיות אחרת כשמחלחל מלמעלה למטה, שאנחנו כאילו מקשה אחת הומוגנים. אני רוצה לומר לכם, חברה ישראלית, אנחנו לא הומוגנים.
אולי בצבע כן, אבל כל אחד מאיתנו עם השכלה אחרת, עם רגשות אחרות, ויש לנו אחדות, אחדות בעוולות שנעשות. אנחנו העדה של קהילה בית ישראל, היא נגד עוולות בכל אדם באדם שיהיה, לא רק כלפינו, אבל אנחנו כרגע מוחים על רצח ילדינו, על זלזול בנו כבני אדם, ועל תפירת תיקים לנערים שלנו והרס העתיד שלהם, וכיצד כלא אופק לילדים 40% הוא מהעדה שלי. על הזכות לנשום, על הזכות שלנו, על החופשיות. לא שעוד שינה, לא שעוד שינה! על המות דקות! על המות דקות! על המות דקות! על המות דקות! הפעולות נגדנו הן ממוסדות. העובדה היא שמשטרת פתח תקווה מוציאה חוק וכתיב לא אמיתי, אפילו עם שגיאות כתיב. רשום עליו בפירוש גם. כלל חדש, חוק חדש, זאת אומרת שאיזה שוטר סוטר בנה אותו עבורנים שקירות חדים שיכולים למחות חמש פה חמש שעה. כל זה ייפסק, כל זה יעצר. הם עדיין במסע הזה נגדנו, באישור הזה שהם קיבלו מהמפכ"ל, טבעי שיחשדו בנו, אנחנו נראה לו מה זה טבעי שבמי יחשדו. הגיע הזמן להפסיק את העוולות האלה. מה שאני הייתי רוצה לומר, כל האזרחים, כל השוטרים יפסיקו ברגע שהממסד יחוקק חוקים, יגנה את המעשים האלה, כדי למגר אותם. אם הם חושבים שאנחנו גוף לא חשוב, המדינה הזאת תמשיך לראות את המחאה שלנו. הייתי רוצה שיהיו מחאות שלנו בכיכר רבין, אבל מחאות למופת. מחאות למופת, מילים נוקבות על הבמה, ומצידי להשמיע את השיר של הגיע הזמן להתאחד של הנערים האלה, אבל לא אלימות בכלל, לא מילולית ולא פיזית. יש גם להפסיק את הניבולי פה מהקהילה שלנו בפייסבוק, משום שזה לא נותן לנו קרדיט, שום קרדיט לא נותן לנו, כי אנחנו לא כאלה. זה מה שהם למדו מהשכונות האלה, מהאנשים שגרים שם, איפה שהמדינה דחפה אותנו, משרד העלייה. אז מה שהם נתנו לנו, הם מקבלים את זה בפרצוף בחזרה. והייתי רוצה לבקש מהצעירים שלנו ללכת להשכיל. ללכת להשכיל. כי ללא השכלה אין לנו במה לחפש. נמשיך להיות עניים, נמשיך להיות בעלי חסרי כוח כדי אפילו להתמכר. אנחנו חייבים להבריק את עצמנו בכל עמדות מפתח. רק עם השכלה, אתה לא יכול לבוא בלי לסיים י"ב לנסות להבריג את עצמך בכל מקום. גם אם אין לחם, תאכל קוטג' ופרוסת לחם, רק השכלה. ובעיקר אני מבקשת גם ללכת עם ראש ברורה. האסון ביותר יהיה של העדה שלנו, אם הם יאמצו את הסטיגמות שהחברה מקבישה לנו. זה יהיה הטרגדיה של בית ישראל, טרגדיה. לנער מעליכם את כל הסטיגמה שמלבישים עליכם. אבסורד הוא! עד עכשיו! שוטר אחד לא ישב ולא יומיים ולא חצי יום בכלא על זה שהוא בשפה שלהם אימית כמן הרג בשפה שלנו רצה. בן אדם שיורה שתי כדורים בגב של בן אדם במנוזה זה רצח בכוונת חילה. כל מאותם, כל רצונם לא לחשוף את הסרטון. כל הרצון שלנו כן לחשוף את הסרטון. למה? כדי שכל העולם ידע מה הארגון הנבזה הזה שאמור לשמור, על החיים שלנו. במקום זה, מה הוא עושה? רוצח אותנו אחד אחד. אבל הוא לא רוצח אותנו
ככה שאנחנו ביחד, רוצח אותנו, מחכים לסמטה, מחכים לסמטאות, וככה מתעללים ומתעברים בה. אבל אני אומר לך, או להיות צהוב, או להיות אדום. אין בחירה לאדם, הוא נולד ככה, וכל אדם עליו לקבל את עצמו. ברגע שיש קבלה עצמית, לא נחיתות, אין מצב שאחר יכול להצליח לחתור ולפגוע בו. ובכלל מבחינה רפואית, בסך הכל צבע חום או שחור, יש לו יותר מלנין. מלנין זה מגן בפני השמש. האדם הלבן הוא חסר צבע, חסר מלנין. ולכן הוא פחות מוגן בפני השמש ויש לו קביעות. מעבר לזה אין שום חשיבות. יש גם בתוכנו שחרור, באופן טריף. את הבטות, את האגרסיביות, את הסיסוי במבט, את הסינה לשחורים. סינה! הם ילכו עם הסינה! אנחנו נלך עם אהבה. יותר טוב. ההפך מבחינה ביולוגית באמת, אם אני מסתכלת, הלבן יותר פגיע, והם יותר הולכים לים להיות חומים, לא להיות לבנים. אבל אני לא חושבת שיש איזושהי צבע שהיא טובה מזו, טובה זו, צבע זה הוא טוב מהצבע השני. אני חושבת שכולנו יכולים להיות ביחד, כולנו צריכים לכבד אחד את השני. אני לא חושבת שיש איזה צבע לא טוב שאפשר לומר. צבע שחור, צבע לבן, הכל קיים בטבע, כמו שיש פירות מכל מיני צבעים, פרחים מכל מיני צבעים, חיות מכל מיני צבעים. צבע שלי הוא הגאווה שלי. צבע שלי זה אמא שלי. צבע שלי זה בית ישראל שלי. אני גאה במי שאני, אני חומה, אני יפה, אני גאה. אני גאה וזה לא משנה מה הצבע שלי. ומי שלא טוב לו, אז שיסתובב וילך. אני אישית מקבלת כל אדם, כל צבע באשר. אני לא חושב, אני לא רואה לרגע שצריך להיות הבדל. זה שפה ממוסד ועושים זה בכל העולם, זה לא בעיה שלי. זה לא בעיה שלי. אנחנו באים, נכון, מעמדה קצת חוטה של עניין של מדינה חדשה, למידת שפה, השכלה וכל הדברים האלה, ואנחנו כבר לא שם, אנחנו כבר מעבר לזה כבר, אנחנו מעבר לזה. רוב הצעירים שלנו משכילים, רוב הצעירים שלנו, יש לנו גם הורים משכילים. זה שהחברה חושבת שאנחנו הומוגנים, זה טעות מספר אחד. אנחנו לא הומוגנים, אנחנו לא אותו דבר. אנחנו שונים. ברגע שיוצאו מהראש שלהם את ההומוגניות, אז זה הרבה יותר טוב יהיה. ברגע שיחנכו לקבלת האחר. הריאליטי, הישרדות והאח הגדול, האח הקטן. אנחנו הישרדות, אנחנו התוכניות שלהם. אנחנו החדשות שלהם. אנחנו משמיעים את החדשות. אבל החדשות האלה לא מעניינים אותם את הפריבילגים שגרים כאן במגדל בבל. אבל גם מגדל בבל. נפל קרס! אנחנו נפיל את המגדל השנאה! אנחנו נוציא את החשוכים מהמכלאות שלהם, גם אם הם יגידו לנו, דיברתם אותנו! אנחנו, תוך כדי שגרה, מנהל חיים. יש לנו ילדים, יש לנו אחים, יש לנו עבודה, יש לנו חובות, אבל במקביל אנחנו נגיע בכל עבודה, בכל צומת, בכל סמטה. תסתכל עליהם בלבן של העיניים, רצח של האחים שלנו. לא, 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 לא.